אלוהים, אלוהי ואבי, ריבון ישראל. אתה, הכל יכול, הראוי והיחיד מכל הלל, כל כבוד וכל הוד. אני בא לפניך ברגע זה, אדוני. אני כלום, ממש כלום לעומת גדולתך. אני גרגר חול במדבר העצום לעומת עצומותיו. אבי, אני מבקש שתשמור על דרכי, אני מבקש שתעזור לי להשיג את הדברים שחסרים לי ולפאר את שמך כאן עלי אדמות. אומללות לא מהללת את שמך, תבוסה לא מהללת את שמך, כישלון אינו מפאר את שמך. כדי שהשם שלך יתפאר, דברים טובים חייבים לקרות בחייהם של אלה שמאמינים בך. לכן, עזור לי להצליח בחיים, למשוך את מה שאני צריך ואת מה שאני צריך. עזרו לי להשיג את המטרות שלי ולהשיג את מה שאני רוצה. אולם, אדוני, שלא יתבצע רצוני, כי אם במקרה מה שאני רוצה עומד בסתירה למה שאתה רוצה, אז תגרום למה שטוב לי לקרות. אבל אם מה שאני רוצה הוא בהתאם לרצונך, אז כל כוונותיך יתגשמו בחיי. אני מודה לך מראש על החסדים שכבר קיבלתי באמונה. אמן.